אבל איך אני מפיל? זה לא מתחיל. הנה. טוב חברים, אנחנו בסרטון ברול סטארס חדש, אפילו שלא עשיתי כלום. בסרטון הבא תגידו בתגובות איזה שחקן כדאי לי לשחק. היום אני משחק עם בנג, אבל לא במדורג. שנייה, מצבן. טוב, אז פעם הבאה תגידו לי באיזה מפה לשחק. אני משחק בסולו, קרב מחיה סולו, ויאללה בואו נצא לקרב חברים. אני אדלג לכם על זה. בואו נתחיל את השחקנים. וואי, חכו שנייה, אני יוצא את הסרטון הזה. לא משנה. יאללה חברים, אני מתפטפט עם אח שלי לפעמים כי... וואי, איפה ספייקר פתאום? חברים, זה קשה, זה קשה עם זה. לא אחי. יאללה חברים, אני אנסה להרוג אותו. חברים, היא לא פרייר. יש, הרגתי אותה חברים. די, זוז. סתום. זה מעצבן הוא? פופקורן. לא. די? הוא זמיקה, ילד עם בעיה. מקום שלישי מכובד. בוא נראה בקוויסטים מה יש לנו. רגע, חכו שנייה, אני יוצר. טוב חברים, אח שלי מפגר הזה, הוא מעצבן אותי. בואו נראה מה זה הקווסט הזה של להביס 15 אויבים בכמה אחיה סולו. טוב, בואו נלך לאזור חם. בואו נשחק באזור. איפה זה? הנה זה. באזור חם אני אשחק עם גריי. אין לי הרבה שחקנים, יש לי רק את כל אלה. יש לי רק 47, אתם יכולים לראות כאן למעלה בבראולר. יאללה. חברים, אם אתם לא יודעים, התחיל המגה פיקס ומחר אפשר לפתוח אותו. אני מאחר לבית ספר. טוב, לא אכפת לי. הלאה חברים. הלאה. דיון, עשיתי לו דיון. תהרגו אותו כבר. הרגתו? אוף, שתי מניאק. הלאה. חברים, לפעמים הם מעצבנים אותי על זה עכשיו. אני אומר לה, כמה דני עושה את כל העבודה. יש. חושב שלא הרגתי אותו אבל. בוא ניתן.
הבנתי מה זה הקווסט הזה. לפעמים זה לוקח קצת זמן הקווסט המעצבן הזה. זה אביש 5. עוד אויב אחד. יאללה, לא קשה, גם אם נפסיד, אני אחרי זה אני אפתח איתכם כוכב סטאר, נראה לי, אבל אני בודד, לא רוזה, אוף מכאן. איזה נחס. אוי, זה מעצבנת. נחסים. חברים, אני יודע שזה לא בסדר שאני מת כל שנייה, אבל... די כבר! איך מעצבן. למדתם אם פעם ראשונה. זה נקרא שהרגתי מישהו כהרג. וואי, איזה מעצבנים הם לוקחים לי את כל הקילים. מי שלא יודע, קילים זה הריגות. יש, הרגתי אותו, השלמתי את הקווסט. טוב, הם ניצחו אבל... הם לא ניצחו. טוב, כן, הם כן. לא, הם לא, גם לנו יש את זה. תודה רבה, הם ניצחו. טוב, לא כזה אכפת לי, כי השלמתי את הקווסט. לא סגבים. יש. קווסט קטן. בדיד. יאללה. אוף. אחרי זה יש 1000 מטבעות. 10. מה, איפה להם? לא לראות. מה קיבלתי? וואו. טוב, אני קונה את זה, חברים. בוא נעשה משחק עם וויליאם. את וויליאם. זוג הפעם. יאללה חברים. וואלי, אני מאחר. בית ספר שלי מתחיל ב7. שעה אתם יכולים לראות. 7:28. רגע, זה סלי. וואי, לא יודע מה קרה. טוב חברים, אני יודע, אני במסך, יצאתי מהברוסטרס. אני יודע שהפסדתי מלא, אבל מזה לומדים.